מתעסק בעצם כבר איזה 20 ומשהו שנה באומניות, באופן כללי, אומניות מופע. תזכרי רגע את התנועה הזאת, את הכניסה, ומעבירה משקל לצד השני פשוט, לא כדי תנועה. מלכתחילה היה לי חיבור למחול, מלכתחילה אני אוהב לרקוד, מלכתחילה מהרגע שלפני 15 שנה נחתתי בכיסא גלגלים. פתאום נפתח איזה עולם חדש שלא ציפיתי שיפתח. אני באה מתחום המחול, כוריאוגרפית עצמאית. לא עשיתי הרבה קונטקט בצורה מקצועית, וכן רציתי להעמיק דווקא שם. היה ברור לי שאני רוצה ללמד בכל משולב, ליצור קבוצות, ליצור בכלל מציאות כזאת שלפחות בסביבה שלי היא לא קיימת. קודם כל, זה להבין את החומר אחרת. זה הבנה בתור תלמיד. כן? אבל אז כשאתה מסתכל על חומר, איך אתה מעביר אותו לאנשים אחרים, אתה צריך לגשת אליו אחרת לגמרי. הבנתי איך אני עושה את זה. עכשיו, איך אני מסביר למישהו אחר איך עושים? זה משריש אצלי אמונות שלא היו קיימות אצלי, לפני. ואני הייתי רוצה להצליח להסתכל ככה על הרבה גופים שונים ועל הרבה יכולות שונות. פשוט זה יותר מעניין אותי, זה יותר מאתגר אותי, זה מה שמעסיק אותי. היה לי מאוד משמעותי התרגולים שעשינו פשוט. אנחנו מדברים על מחול משולב, אבל אנחנו לא מדברים ממקום פטרוני. אנחנו מדברים ממקום שאנחנו חיים את זה. אנחנו עכשיו פה עם יכולות משולבות. באתי מתוך זה שחשבתי איזה כיף שיהיה לי איזה עוגן יום בשבוע של משהו כיפי, ואני מגלה יותר ויותר כל מיני דברים מעניינים. מאוד מרגש לחשוב על המשך מקצועי. זורים זרע, נותנים לו אדמה טובה, יוצאים דברים מדהימים.